נפלתם על השכל? אתם רוצים שאני אזמין משטרה שתפנה אתכם בכוח, או שאולי אתם מחכים גם לכבוד השר שיגיע לפה? אויב העם, אתה גללי מרמיתה! כבוד הרב אומר שהוא מאוד שמח לראות אותך אצלנו, כבוד סגן השר, ודורש לשלומך. אל תשחקו איתי משחקים, כי אתם יודעים בדיוק מה אני עושה כאן. אגב, אני לא יודע מה אתם עושים כאן. אל תיתן את עמתך לפני בת בליעל! כבוד הרב אומר שאנחנו לא יכולים לעזוב את הבניין. יש לנו עבודה מאוד חשובה לעשות פה. חשובה או לא חשובה, זה בניין ממשלתי. בניין ממשלתי ששייך לממשלה. כשממשלה אומרת לכם להתפנות, אתם מתפנים. חודשיים של התראה נתנו לכם. עוד קין על הקיר! אש ושררה ומדון! כבוד הרב אומר שאם הקיצוצים האלה במחלקות שלנו יימשכו, צרה גדולה תיפול על עם ישראל. אמן. צרה שכמותה לא ראה אדם חי מאז המבול. מבול, נכון, מבול. אתה יודע, דווקא, פתאום אני חושב על זה, אולי דווקא לא יזיק לנו מבול בחום הזה. עכשיו תקשיבו לי טוב, הצרה הגדולה הזאת שאתם מדברים עליה מעניינת את הביצה האמצעית. אם אתם לא מתפנים עד מחר, אני מביא את כל היס"מ שיפנה אתכם בכוח ויכניס אתכם לכלא על השגת גבול. יש? יופי. אבל לאן אנחנו אמורים ללכת? לעבוד. התכוננו לאפשרות שהיום הזה יגיע כל חיינו. עכשיו זה רק עניין של זמן. הרועה יהיה בסכנה, ואנחנו חייבים לעזור לו. ערן וייס, אתה תלמידי הנבון ביותר. אני סומך עליך. קח את הספירה אל הרשב"י. תגיד לו שננסה להשיג לו כמה שיותר זמן. אם ניכשל, הוא כבר ידע מה לעשות. הוא ימצא את הנביא, ותמסור לו שאני מצטער. טוב. בוקר טוב, מה נשמע? מדהים, ראית את המשחק אתמול? בטח. כדורסל? שכחתי אם יש לי עסק. כדורגל. ברור שכדורגל, היה דרבי מדהים, איך אתה לא רואה את הדברים האלה, תאמין לי. הטובים ניצחו? ועוד איך ניצחו, פירקנו להפועל את הצורה. הם פירקו להפועל את הצורה. אתה ישבת על הספה וצפית. זה מה שאמרתי, פירקנו להפועל את הצורה. תגיד, מה אתה עושה? מה? אתה עובד? ב9 בבוקר אתה עובד? מה הולך איתך? בוא נשב, נשתה קפה, אני אספר לך על המשחק, אולי תלמד משהו. לא, אני צריך לסיים את המצגת הזו בשביל בוריס לפגישה עם הקנדים בעוד חצי שעה. לא מבין, לא ישנתי כל הלילה. תקשיב, אני מרגיש שעוד רגע תרצה שאני אעשה משהו, אז אני הולך. סבבה? תרגיש טוב. תודה. עמית! What the fuck, מאיה? זה לא מצחיק. וואו, איזה גרמפי קטע לבוקר. מה קרה? ביטלו משחקי הכס? לא, זה המצגת הזאת לבוריס, ולא ישנתי כל הלילה, וכואב לי הראש. מה? למה שתגיד דבר כזה? מי יבטל את משחק יס? מה את מנסה לעשות? הנה החיוך המקסים הזה שחיפשתי. תודה. יש לי הצעה. סבבה. אני מקשיב. בוא נלך לא. אמרת לו עוד לפני שסיימתי את המשפט. אוקיי, תסיימי. סיימתי, בוא נלך לא. לים. נו, עמית! זה יום עבודה, ויש לי מצגת סופר חשובה לסיים. לכן עבודה.
אני טמפית ב-HR, מה כבר יכול להיות לי? האירוע בחנוכה של החברה, א', זה עוד 3 חודשים, ב', זה לוקח דקה. הלו, שלום, אני רוצה להזמין בבקשה 600 סופגניות וליצן. זהו, הלו"ז שלי פנוי. טוב, שלי לא. נו, תגיד להם שאתה לא מרגיש טוב. זה לא יהיה שקר, אתה כבר שבועיים מגיע לעבודה עם כאב ראש. חוץ מזה, אין פה אף אחד במשרד הזה שיכול לבוא איתי, סתם כדי לארח לי חברה, ולא כדי להסתכל לי על הציצים. ואתה נורמלי היחיד. היי! אל תקראי לי נורמלי. בסדר. אתה כולך הזוי ומוזר וחנון. תודה. זה מספיק. לא בא לי להיות פה, עמית. אני חייבת לעוף מפה. אני לא יכולה לשמוע את הבנות במשרד שמדברות על מה הילד שלהם עשה בג'ימבורי אתמול. חוץ מזה שמהחלון אצלנו רואים את הים. כל כך כחול, ומרגיע, ומזמין. מה היה? אין עבודה ב-HR? שוב באת להפריע לעובדים שלי לעבוד? בוקר טוב, בוריס. היא לא מפריעה לי לעבוד. דיברתי על זה עם הבוסית שלך. חשבתי שהיא דיברה איתך על זה. עמית, לא. אתה יודע איפה למצוא אותי. תחשוב על מה שאמרתי. עמית, מה עם הפרזנטציה? אני כבר מסיים אותה, אני בחלק האחרון. עמית, הישיבה עוד 20 דקות. אני יודע. עמית, זה תיק לקוחות חשוב. אני יודע, בוריס, אתה לא צריך להגיד לי. אני מצפה שתסיים את העבודה שלך בזמן, בלי תירוצים ובלי הסחות דעת מיותרות. עמית? סמ"ם, ציפיתי לך. מה קרה, רבי? אתה כבר לא מזהה אותי? טעות שלי. סמ"ם, ציפיתי לך. אף פעם לא אהבתי את הקיצור הזה. כל כך הרבה שנים ואתם עדיין לא מסוגלים להגיד את השם שלי? אתה יודע יותר טוב מכולם את הכוח של שמות. אתה צודק בהחלט. יוסף. עכשיו, אם אתה חושב שזה כואב, אתה תגיד לי איפה ספירת מלכות נמצאת, או שגוליית החמוד כאן יתלוש לך את האצבעות עם השיניים שלו. אקדח? אתה מתכוון לתקוף אותי? סמאל הנצחי, מלאך השמש והחורבן. באמצעות אקדח? זה לא בשבילך. אני שונא כשהם עושים את זה. Okay, so next on the list of rejects is Bug 47. Could you please tell us why is it there and what is it good for? עמית. Hello? עמית. Hello? Hello? Yes, sorry, what was the question? Okay, we were discussing bug number 47. בוריס, תענה להם, אני לא מרגיש טוב. Hello? Hello? Regarding bug number 47. Okay. It's not a bug, it's a feature. היי, כן. היי. שתדעי שאני מעדיף ללכת הביתה לנוח, אבל בשבילך? ים, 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 ים! אוי, לא. שכחתי זה. אם את רוצה לנסוע איתי, אז את נוסעת. בגיק מוביל. אתה יודע, עמית, זה לא שאין לי הערכה לכל דרך החיים שלך. אני מאוד אוהבת את זה שאתה כזה מיוחד. אבל לפעמים יש דבר כזה יותר מדי. את מדברת איתי על יותר מדי? לפחות לי יש תחביב אחד ולא 100. אני לא יודעת על מה אתה מדבר.
בכמה קורסים וחוגים שונים היית השנה? מה לעשות, אני אוהבת לנסות דברים חדשים, והדברים החדשים האלה נמאסים עליי ממש מהר, אז בא לי לנסות דברים חדשים. תזכיר לי, מה היה הדבר האחרון? זה היה טיסנות? לא. פיזיקה למתחילים. סייף. נכון, סייף. כמה זמן החזקת בזה? 3 שיעורים. אני שנאתי את התלבושת הזאת, נראיתי בזוועה. ממש. נראה טוב בכל דבר. חמוד. את יודעת, זה לא נכון מה שאמרת עליי מקודם בעבודה. מה? שאני היחיד שלא יוצא לראות אותך בביקיני. אתה יודע למה התכוונתי. אני מרגישה איתך בנוח. חוץ מזה זה לא ביקיני. זה חוטיני. תתקשר לאמבולנס. אומייגאד. מה? או, נכבדיי, רמי המעלה, כבוד גדול הוא לי שזכיתי להיקרא בפני אלמת חן שכזו. אתה בסדר? הכל בסדר? what the fuck, פגענו בו? שאני אקרא לאמבולנס? אני אקרא לאמבולנס. אדוני, רע מדרג מלאכים, עושי שמיים וארץ בדבריהם. what the fuck? את חושבת שזה מהפגיעה? אני חושבת שהוא היה ככה קודם. את עשית קורס עזרה ראשונה, לך לבדוק אותו. אחותך תלך לבדוק אותו. אנחנו פגענו בו, זה אחריותנו. אנחנו פגענו בו? טוב, עזוב, תתקשר כבר לאמבולנס, שיעשו לו בדיקות, אולי ייתנו לו משהו לאכול, נשלם על מה שצריך וזהו. קץ להבל, אינני זקוק למזור למכאוביי. היי, נעים מאוד, עמית. זו מאיה. מכיר אני את שמותיכם, ידועים הם למכבר, שהרי אפשר אדם זורע בשעת זריעה וקוצר אני מאיה. זה עמית, ואתה... שמעון. אחלה, שימי, יש התקדמות. יש מישהו שאפשר להתקשר אליו, עובדת סוציאלית, קצין מבחן, פסיכיאטר. אבוי! הן יקירתי, בת מלכות, ספיר, נמצאת במשכנה, ואיני יכול למצוא אותה ולהיוושע בלי עזרת יד מכווינה ומושיעה. מבינה מה הוא אומר? לא, משהו על הבת שלו? איפה הבת שלך? דרומה, קרב גדול! נראה בדרום. רשות העתיקות, המעבדה הארכיאולוגית, מכון ויצמן למדע. אם כן, מוסכם הוא הדבר. מה? לא, סליחה, מר שמעון, סליחה, כנראה שלא הבנת נכון, אנחנו לא לוקחים אותך לרחובות עכשיו. אני אשמח להזמין לך מונית אם אתה רוצה על חשבוני. מה קרה? אני לא בטוח. טוב, ההומלס באוטו, מה עושים? שניקח אותו לבית חולים? נראה לי שניקח אותו לבת שלו. זה מה שהוא רצה. ברצינות? מר, אני אף פעם לא יוצא מהקיוביקל שלי? אני בקושי שכנעתי אותך לנסוע איתי 5 דקות לים. אתה רוצה לנסוע עכשיו עד רחובות? זה לא כזה רחוק. תראי איזה מסכן. נעשה מעשה טוב, נשאיר אותו אצל הבת שלו ונגיע לים. או שהוא רוצח סדרתי וימצאו את הגופות שלנו מוטלות באיזה תעלה עוד שבוע. את לא חייבת לבוא, אני יכול להשאיר אותך בים אם זה מה שאת רוצה. רבותיי, עברה כבר קריאת שמה של שחרית. אל הדרך. זוז טמבר לפני שאני מתחרטת. האמת שזה קצת נחמד כל הסיפור הזה. סוג של הרפתקה. מה זה הרפתקה? ממש. נו, כל מה שאת צריכה זה להיכנס לאווירה. road trip! road trip! הסוכן מם. הסוכנת שין. תכיר בבקשה את הסוכנת מם. הסוכן מם. הסוכנת מם. שב. הסוכנים מם. מה שאני עומדת לספר לכם לא יכול לצאת מהחדר הזה. כמובן המפקדת. כל המידע יישאר נעול לפי פרוטוקול 56 סעיף ד'. הסוכנת מם. כל המידע יישאר נעול לפי פרוטוקול 56 סעיף ד', תת סעיף 98387ב'. יפה מאוד.
תיק מספר 242666, שם קוד, הרועה האחרון. לפני 3 חודשים קיבלנו התראה על עלייה חדה בפעילות על-טבעית באזור הר מגידו. 3 סוכנים שנשלחו לחקור את התופעה לא חזרו. הגופות שלהם נמצאו מרוטשות, שעליהם חתימת מוות מיסטית. אנחנו מאמינים כי האדם אותו אתה רואה בתמונות אינו אדם כלל, כי אם סמאל, מלאך השמד. הוא בוודאי ינסה. מה, הילדה הזאת? אל תפתחי במראה עיניים, הסוכנת מם. לרוע פנים רבות. ואתה אומר את זה בתור מה, מומחה רוע? דרגה 8. כפי שהתחלתי להגיד, סמאל בוודאי ינסה למצוא את יסוד ומלכות ולרתום אליו את השפע האלוהי. אנחנו לא יכולים לתת לזה לקרות. הסוכן מם, אתה הסוכן הטוב ביותר שלנו. עכשיו, אחרי שה3 האחרים נהרגו. הסוכנת מם תתלווה אליך כשותפה, במשימה הרשמית הראשונה שלה בתפקיד. עם כל הכבוד המפקדת, לא כדאי למשימה חשובה כזו לצוות אותי לסוכן למד או לסוכנת ג' עם גרש למעלה. לא, רגע, סליחה, אני לא מספיק טובה בשבילך? תקשיב לי טוב, מם, או איך שלא קוראים לך. מה אתה מצפה שיקרה כאן? שאני אתחנן להיות השותפה שלך? שאני אלך אחריך בעיניים מעריצות כדי שתזרוק לי איזה מילה טובה? שאני פה לרומן לוהט אחרי שתשכנע אותי להתאהב בך עם הפסון והקוליות שלך? זה לא יקרה. בסדר. בסדר? בסדר. הסוכנת שין, אני מוכן לקבל את הסוכנת מם בתור השותפה שלי. באמת? באמת? יש! אתה לא תצטער! באמת, יום משימת השטח הראשונה שלי, אתם לא תצטערו, אני הולכת להצטייד. אתם תהיו גאים בי, באמת. יכול להיות שזו הייתה טעות. ב-200 בבקשה. חנוונית, חפץ אני בדבר מה להרוות את סימונית. מה אמרת? סליחה, הוא לא מכאן. זה בסדר, מאמי, אתה צריך לראות איזה פסיכים מגיעים לכאן ב4 בבוקר. תחכה לי בחוץ, אני אביא לך משהו לשתות. כרצונך. אני אשלם גם על זה. אתה נראה כמו מישהו שצריך קצת חומר. קצת חומר, אחי. לא בחומר עסקינן, כי אם ברוח, שנאמר, אין נפש הויה בתוך ליבה. מה זה דפוק תחת הזה? חישבו ושקלו את הדבר בטרם תוציאו אותו מפיכם, כי לא תוכלו להשיבו. מה לקחת? מי מכר לך? הלך. מתנה צנועה לאדם ענב. תודה. הגלידה. בוא'נה, סתכל לאן אתה הולך, חתיכת מזדיין. סליחה. בוא'נה, תראה איזה חנון. בטח יש עליו מלא כסף. תגיד, אתה מוכן לתרום כמה שטרות? אנחנו אנשי עסקים מכובדים. תעזבו אותו, מפגרים. איזה כוסי! כוסי, תקרא לאחותך. עכשיו תעופו מפה לפני שאני שוברת לכם את כל העצמות. תראה אותה! תגידי, את עם החנון? בטח ממש מתוסכלת במיטה, אה? בואי תראי איך עושה גבר אמיתי עם אותה. שנייה, אני אביא את הפינצטה. יניב בן יששכר בן מתניה צאצא לשבט יהודה. אל תיתן בפיך את פגיעות נפשך. האדם הוא נכבד מכל שנתהווה בעולמנו. שנה דרכך. אמרתי לו, בוריס, אני לא מוכן לספוג את זה יותר ממך. אתה אף פעם לא אומר מילה טובה על העבודה שלי, תמיד דברים רעים, ואתה חרא של בוס. וואו, כל הכבוד. כן, זה היה חלום מעולה. אחרי זה היה שם גם דרקון, ובחורות אנימה.
טוב, אני לא יודעת לגבי דרקון ובחורות, מה שזה לא יהיה, אבל לגבי החלק הראשון, אתה לגמרי יכול להגשים אותו ודי בקלות. כן, ממש. די, נו, עמית, הוא דורך עליך כמו סמרטוט. מתי תפסיק להיות כזה נחמד כל הזמן? תגדל קצת ביצים. זה כמו מה שהיה מקודם בתחנת דלק. מה רצית? שהם ידקרו אותי? יכולת לפחות להגיד משהו, לעמוד על שלך. ברצינות, תדבר עם בוריס, מה כבר יכול לקרות? לא יודע, הוא יפטר אותי? אז יפטרו אותך? תמצא עבודה חדשה, עדיף על המקום שואב נשמה הזה. גם את עובדת שם. גדולה מלאכה מכבדת את בעליה? אני טמפית. אני גם ככה בקושי מחזיקה מעמד באותו מקום שנה. אתה שם כמה? 4 שנים. 4 פאקינג שנים, מה יהיה איתך, עמית? אני לא אוהב שינויים. כחומר ביד היוצר ברא אותך אל, לגדול ולהשתנות. שמעת את המשוגע? הוא יודע על מה הוא מדבר. האמת שתמיד רציתי... יצרי! What the fuck? יצרי! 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 הוא משתין. אני רואה. טוב, עוד 20 דקות נסיעה ונוכל לחזור לשגרה נטולת המטורפים שלנו. אחי, לאן אתם? לאן אתה צריך? אסור לי להגיד. זה סודי? לא, פשוט לפי פקודות צה"ל אסור לי. כי מה אם אתם מחבלים או משהו? אבל אנחנו לא מחבלים. ואם אתם משטרה צבאית וזה מבחן? אני לא יכולה להתווכח עם היגיון כזה. נו, אז לאן אתם? אסור לי להגיד. מה אם אתה מחבל מחופש לחייל? או אם אתה משטרה צבאית? אתם באים להסתלבט עליי כאילו? בוא אחי, תכנס, אנחנו לרחובות. אנחנו נוריד אותך על 431 אחרי עין הקורא, אנחנו חותך ישר לבסיס. כנס, כנס. אכפת לך אם אני אפעיל רדיו? לא, בבקשה. אז הרואה האחרון, זה מרגש, קראתי על זה מלא. מרגש, ממש. היה צריך לפרק מזמן את מסדר הרועים. משוטטים בעולם עם הקנאים הדתיים שלהם, מנותקים מהמציאות, בטוחים שיש להם מונופול על חפצי כוח קדושים. אבל יש להם, לא? מסדר הרועים הם המחזיקים הרשמיים. רשמיים? מי עשה אותם רשמיים? הם מילאו טופס 166 של החזקת חפצי כוח קדושים? לא. כן, אבל הסוכן מהם, הספירות היו קיימות לפני שטופס 166 היה קיים. זה לא משנה, יש חוק במדינה הזאת. הספירות צריכות להיות תחת חסותנו נעולות לנצח בארכיון ממשלתי. אבל הרועה הוא היחיד שיכול לרתום את כוח הספירות. אז אולי גם את הרועה צריך לנעול לנצח בבניין ממשלתי. את יודעת מה קרה בפעם האחרונה שסמאל השתולל על פני האדמה, סוכנת מהם? חורבן בית שני, מלחמת 100 הימים, נפילת פומפיי. רגע, אתה רוצה את זה בסדר כרונולוגי או לפי א' ב'? את יודעת מה הבעיה שלך, סוכנת מהם? את למדת יותר מדי מספרים והתנסית קצת פחות בשטח. מה היית עושה אם מישהו היה מכוון עלייך אקדח? סוכנת מהם, מה את עושה? תעזבי אותי! בטח. סליחה. מה זה היה? בוחן פתע בהגנה עצמית, לא? עברתי? כן, כן, ברור. עבודה טובה, סוכנת. וכל הפלסר עוקצים לו את הדנה, והצהוב הזה מסתובב שעה עם ברוס מלא רימונים. אחי, הלמוט מהתחת, והוא כולו פקל קרמי, מצנפת, סנופי. טוב שלא שם נגב על הגב, אה? תודה לך תשימי. גם אתה, אחי. הנה קורה. יאללה, דש דרליק, אה? בטח. גדוד 72 לנצח. יאללה, חבר'ה, אתם סדר אתם. מה? מה זה היה? שלח לך מחאה על פני המים, כי ברבות... לא, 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 לא. אתה לא נכנס שוב לדמות המשוגעת הנכי. אתה יודע מה בעצם צל עם האוטו? לא צריך להגזים. חבר'ה, אני אף פעם לא אמרתי שאני לא יכול לדבר רגיל. אתם רק הנחתם. אתם יודעים, זה מזכיר לי את הסיפור על זורבבל בן הציון ופסל הדוב המדבר. היו 3 דברים. תשמע, שימי, אם זה בכלל השם שלך, אני לא יודעת אם נכנסת לנו באוטו בכוונה, או שסתם משעמם לך בחיים, אבל אני לא מתכוונת לשחק איתך במשחק הזה. עכשיו תעוף לי מהאוטו.
טכנית זה האוטו של עמית. הבחורה ביקשה שתצא מהאוטו. איך זה היה? אסרטיבי מספיק? הרגל שלי, אני לא יכול להזיז אותה. כנראה בגלל התאונה. אני צריך רופא. רופא, עורך דין! אוקיי, מה אתה רוצה? רק מה שביקשתי מההתחלה. תלוו אותי עד לסוף הדרך, ואני אצא מחייכם לנצח. זו הבת שלך? סליחה? היי, ספיר? אפשר להפריע? היי, שלום, סורי, אני עסוקה עם הדברים. פינקו שלח אתכם? את ספיר? לא, אני אילנה. מי זו ספיר? יש מישהי שעובדת פה בשם ספיר? הבת של... איפה שימי? מי אמרתם שאתם? זה לא משנה, אנחנו נלך עכשיו. תודה וסליחה על ההפרעה. דוקטור אילנה ברודו? כן. מי אתם? מי רוצה לדעת? אני הסוכן מם, הארגון הממשלתי אנושפט. לבריאות. וזו הסוכנת מם. יש לכם את אותו שם? לא, המם מייצגת שני שמות שונים. זה לא קצת מבלבל? למה שלא יקראו לכם בשמות שלכם? אני שואל פה את השאלות. מי אתה? אני... עין. ווואלה, זו גם מם. עולם קטן. אל תתחצפו. הסוכן מם שאל אתכם שאלה, נכון? אתם לא רוצים למצוא את עצמכם בכלא ממשלתי. אני מאיה וזה עמית, ואנחנו לא קשורים למה שלא קורה פה. אנחנו יכולים ללכת? אתם יכולים ללכת כשאנחנו נגיד לכם שאתם יכולים ללכת. תעמדו פה בצד בינתיים, תכף נגיע אליכם. מה בדיוק הבעיה? לאחרונה קיבלת למחקר שלך סכום כסף גבוה מתורם אנונימי. תוכלי להגיד לנו מי אותו תורם? לא, הוא היה אנונימי. זמן קצר לאחר מכן הצלחת לפצח תיבה שהייתה נעולה בארכיון הארכיאולוגי במשך עשרות שנים. כן, לזה נועד הכסף, לייזר מיוחד שיפתח את התיבה בלי לפגום בתוכן. מה שמעניין זה שהתיבה התחילה לפלוט קרינה אלקטרומגנטית רק לפני 3 חודשים, אז הייתי צריכה... אשמח אם תוכלי להראות לי את תוכן התיבה. בסדר? כן. זה כל מה שהיה כאן? כן. לא הייתה אבן ספיר בתוך התיבה? מה אמרת? אז... כן. אתה רוצה להסביר לי מה קרה פה? לי שמץ של מושג. אוקיי. אז מה עושים? ים? ים! אל הדרך! God damn it, זהו זה, אני מתקשרת למשטרה. לא, אני מתנצל. אם הייתה לי אפשרות אחרת, הייתי... טוב, רגע. אני רוצה לשמוע מה יש לו להגיד. עמית? מאיה? אוקיי, זו סיטואציה קצת מביכה. בבירור יש לכם סוגיות לפתור ביניכם.
אני אחכה בחוץ, בסדר? לא! שימי, הסמל הזה על היד שלך, אני רואה אותו הרבה זמן בחלומות שלי. אני יודע. אתה יודע? הספירות מדברות אליך, בגלל מי שאתה. מי מדבר אל מה? תגיד מה, אתה משוגע שם? אני לא מתן... עמית, מה קרה? מה ראית? רגע, תנו לי שנייה. נו, תענה. תוכנה מערכות תוכנה באה, מדבר בוריס. בוריס, אתה בסדר? עמית? איפה אתה? כן, זה לא משנה. אתה חייב לצאת מהמשרד. מה? לצאת לאן? לכל מקום. תתחבא. אני יודע שזה נשמע כאילו השתגעתי, אבל... אני צריך שתחזור. אני רוצה לדבר איתך על כמה דברים. איפה אתה עכשיו? לשלוח מישהו לקחת אותך? לא, זה בסדר. אני לא רחוק, אני כבר אחזור. קדימה, עמית. אני מחכה. אל תאכזב אותי. אתם יודעים? אני חושב שעדיין לא עשינו היכרות רשמית. בוריס, תכיר, זה גוליית. גוליית, תגיד שלום. שלום. לא שלום כזה. אמרתי לך, אני לא יודע שום דבר על נביאים. אני רק מנהל פיתוח. בוריס, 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 בוריס. אתה יודע מה אני אוהב? גוליית, ספר לו מה אני אוהב. גלידה. מה? לא גלידה, את האמת. אני אוהב את האמת. ואתה, בוריס, לא מספר לי את האמת. יודע מה אני לא אוהב? גלידתות. אני לא אוהב שמשקרים לי. אני יודע שבסדר הרועים לא היה נותן לרוע האחרון לשבת פה במשרדים שלכם כל היום בלי השגחה, ואני יודע בדיוק לאיזה סוג טיפוס הם היו פונים. מישהו שאפשר לתמרן בקלות. כמו כל צועת בני אדם, בוריס, אתה נאלח, צמא כוח, מוכן למכור את עצמך תמורת מטבע זהב. בסדר, הם שילמו לי, אבל אני רק דיווחתי להם מה קורה. אני לא יודע איפה הוא נמצא. אנחנו עוד נראה. גוליית? נראה לי שחטפו את בוריס. אוקיי, אני לוקחת אותך לרופא. לא, רגע. מה היה שם? מה ראית? זה היה חיזיון. זה לא הראשון שהיה לי. בזמן האחרון אני רואה דברים שקורים. חשבתי שזה חלומות או שמשהו דפוק אצלי, אבל... אני כבר לא כל כך בטוח. What the fuck? או, אני יכול להסביר. לא ציפיתי שבאמת תיתנו לי. ובכן, מה שאני הולך לספר לכם עלול להישמע מופרך, אבל זו האמת. לפני עשרות אלפי שנים, כשאלוהים ברא את העולם... אוקיי, בוא אני אעצור אותך כאן. אם אין לך הסבר מדעי לכל מה שקורה כאן, וזה הולך להיות איזה סיפור על אלוהים או קשקוש מיסטי אחר, אני חושב שאנחנו נוותר על זה. אוקיי, אני אנסה להסביר בדרך שתבין. בסדר? מעשה ברבי יהודה הלוי ורבי חנניה, שהיו יושבים כל הלילה ומשחקים World of Warcraft. לפתע, בא אלוהים. שימי, בסדר, תודה, מספיק. עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. להם ולא יסתמו. עמית, אתה לא ישנת כל הלילה, אתה מתחיל לדמיין דברים, וכל העניין הזה עם הסוכנים והאבן... האבן! שימי, הסמל הזה שעל היד שלך, ראיתי אותו בחיזיון שלי עם האבן, והוא היה גם על התיבה. מה, עץ הספירות? את יודעת מה זה? זה אחד הסמלים הכי בסיסיים בקבלה. לקחתי קורס בשנה שעברה. ופרשת בשיעור השלישי? הרביעי. בכל מקרה, כל עיגול הוא ספירה. כל ספירה מייצגת תכונה שונה של האלוהות. חוכמה, חסד, גבורה, כל מיני. והחיבור ביניהם מייצג את החיבור בין האדם לאלוהות. אני יודע לאיפה אנחנו צריכים ללכת. החלון הזה. ראיתי אותו בחיזיונות שלי. חלונות ארדון. קמפוס גבעת רם. זה בירושלים. אל הדרך. את לא חייבת לבוא. אני לא יכול להסביר את זה. זה משהו שאני מרגיש שאני צריך לעשות. אני צריך להבין מה קורה לי. אני פשוט יודע שלשם אנחנו צריכים ללכת. את מבינה? לא ממש, אבל אני לא אנטוש אותך עכשיו.
היי, אתה עמדת לצידי בדברים הרבה יותר גרועים. כשצבעת לאדום. אוי, או כשנסענו למוצקין כדי שאני אקנה בזול הזה אקורדיון יד שנייה. או כשיצאת עם האקרובט ההוא מקרקס פלורנטין. כן, דולב גבע. מה עם המשוגע? שימי? ניקח אותו איתנו. יש לי הרגשה שזה משהו... שזה משהו שצריך לקרות. טוב, הבנתי. ירושלים? היא בורחת. בסדר, תפעילי את הרובה האלקטרומגנטי. הלך קצת טכנולוגיה ממשלתית. זה לא עובד. תכף תהיה מחוץ לטווח. שירות לקוחות סוכנות אנוש בית שלום. לעברית נא להקיש 1. לארמית עתיקה נא להקיש. למחלקת שכר ועונש נא להקיש 1. לבעיות תפעול בשטח נא להקיש 2. למחלקת ערפדים ואנשי זאב. שירות לקוחות סוכנות אנוש ב' מדברת אושרת, במה אוכל לעזור? אושרת, אנחנו במרדף והרובה האלקטרומגנטי לא עובד. טוב, וואו, מה הלחץ? ניסית להזיק ולכבות? לא, זה לא בעיה כזאת, הנורית דולקת. נו, זה בטח משהו שקשור לאיזה טופס. מה מספר הרכב? 86-777-72, אבל לא שכחנו שום דבר. רק רגע... סליחה על ההמתנה, אני רואה שלא הגשתם טופס שימוש ברובה אלקטרומגנטי. אושרת, לפי סעיף 84 תת סעיף ח', אנחנו יכולים להשתמש ברובה אם נוצר צורך מבצעי במהלך משימה בשטח. אתם עדיין צריכים למלא טופס לפני שאפשר לפתוח לכם את ההרשאה. שלחו פקס לטלפון מספר 0395... אין לנו פה פקס, אנחנו באמצע מרדף. לא צריך לכעוס, אני רק עושה את העבודה שלי. אתם רוצים לדבר עם מנהל משמרת? רגע, אני שמה אתכם בהמתנה. לא, אין לנו זמן לזה. אפשר לשלוח מייל במקום פקס? לא, חמודה, סורי, אבל אתם יכולים למלא את הטופס אונליין באתר הממשלתי. מצוין, תודה. יום טוב, ותודה שבחרת. אוקיי, מצאתי. נו. רגע, כעת יש להדפיס את הטופס שמילאתי ולשלוח לפקס שמספרו. איבדנו אותה. תקריא לי שוב את הקטע האחרון. 7 הספירות התחתונות מוגבלות באופן ישיר ל7 דמויות מופת היסטוריות שנקראות 7 הרועים. זה נורא מוכר לי. יש מצב שזה היה מאחד הדברים האלה שהראית לי, שר הכוכבים, מלחמת הטבעות? מאיה. אז יש סיפורים בלתי אפשריים שאתה מוכן להאמין בהם. תראו מי התעורר. ההבדל בין הסיפורים האלה שלי לאלוהים שלך זה שאתה חושב שהוא אמיתי. אתה יודע, זה מזכיר לי את הסיפור על העורב ובת התוכן. אוי, נתחלנו שוב. יום אחד בא העורב אצל בת התוכן לחפש זרעונים, וראה אותה גולשת בטאבלט שלה. אמר העורב... אוקיי, בסדר, הבנתי. העורב לא יכול לתפוס טאבלט כמדע, אז הוא חושב שזה כישוף, נכון? אז בשבילי, כל הסיפורים האלה הם פנטזיה. אבל יכול להיות שיש מאחורי משהו מדעי? זה אתה אמרת, לא אני. 7 הרועים, כמו אשפיזין בסוכה. כן, הרועים והאושפיזין הם אותם אנשים. מי? אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון... מי הרועה האחרון? דוד. אוקיי. אז לכל אחד יש את הספירה שלו ואת התכונה. עמית? שלום עמית. אני שמח שיכולת להצטרף אלינו. פאק, איך הגעתי לכאן? מי את? עמית, אל תיתן לעצמך להיות מוגבל על ידי המגדריות העיקשת של השפה העברית. קיום הרי מושתת על איזון מושלם בין זכר ונקבה. זה שאתה רואה אחד לא אומר שאין בו מהשני. מי אתה? אני סמאל. וזה ידידי היקר גוליית. אני מניח שאת בוריס אתה כבר מכיר. הרגתם אותו? לא, רק כישוף איתור קטן. הייתי צריך למצוא אותך איכשהו. הוא יהיה בסדר. כל עוד תיתן לי את מה שאני רוצה. מה אתה רוצה? אתה יודע, שלום עולמי, אחווה ושגשוג של כל בני האדם, הדברים הרגילים.
אוקיי, בהצלחה עם זה. אני לא בטוח איך אני יכול לעזור לך עם זה. אל תתמם, נביא. אתה מכעיס אותי. אתה באמת לא יודע כלום. מה זו חובבנות הזו? אין לך לאן לברוח. אתה לא באמת פה. מה? זה חלום. אתה חולם. זה מרגיש אמיתי. זה שזה חלום לא אומר שזה לא אמיתי. וכאן, אני בשליטה. וזה אומר שאני יכול לתת לך את הפנטזיה הכי גדולה שלך? או את הסיוט הכי גדול שלך. בגדול? פחד מרופא שיניים? כמה קלישאתי, עמית. פרויד היה אומר שזה הפחד שלך לשנות דברים, לתקן אותם. אני ירדתי את פרויד, הוא היה מעצבן. עכשיו תגיד ביי לבוריס. ביי בוריס. אוי, שתוק. גם ככה לא סבלת אותו. עשיתי לך טובה. עכשיו אתה תעשה לי טובה. תמסור לרשבי שאני מחכה לו ולרועה האחרון שלו. שכדאי שיביא לי את מלכות. לפני שעוד אנשים ייפגעו. טוב, זה המאכזב. מה עכשיו? גלידה? אני מצטער שהיית צריך לעבור את זה. הייתי צריך להסביר לך, אבל אני לא חושב שהיית מקשיב. עכשיו אני מקשיב. לפני עשרות אלפי שנים, כאשר אלוהים ברא את העולם. אני מצטער, עדיין יש לי בעיה עם זה. כל הסיפור הזה על אלוהים מלא בסתירות וחוסר היגיון. מה למשל? חסר דוגמאות? אם אלוהים הוא כל יכול, האם הוא יכול לברוא סלע אלוהים הוא לא כל יכול. מה? אלוהים הוא לא כל יכול, אז התשובה היא לא, הוא לא יכול לברוא סלע כזה. טוב, זה עונה על השאלה. אני אסביר לכם. לפני עשרות אלפי שנים, אלוהים יצר את העולם. ואז אחרי שהוא ראה שהכל מאוזן והכל סבבה, הוא החליט לעזוב. לעזוב. אלוהים נתן לבני האדם את הבחירה החופשית ואת הרצון והיכולת להשתפר ולהתפתח, ואז, אחרי שהוא ראה שהכל עובד, הוא חזר לאיפה שהוא בא ממנו. כוכב אחר. אז אתה בעצם אומר שכל החרדים והדתיים וכל התפילות והמנהגים הם סתם? לא. זה בדיוק מה שאני מנסה לומר על החשיבות של הכוח של אמונה ושל מילים. ובכלל, כל המנהגים והחוקים האלה נועדו רק לעשות טוב לבני האדם. זה שעם השנים המשמעות שלהם הובטה על ידי כל מיני קבוצות כוח לשנאת גברים, או שנאת נשים, או שנאת זרים, או תאוות בצע. זה חלק מהבחירה החופשית שקיבלנו מלמעלה. אוקיי. בוא רגע נשים את זה בצד. מי זה סמאל? אני ארגיש הרבה יותר נוח אם לא תקרא לו בשמו. אנחנו קוראים לו סמך מן. מה, זה כמו וולדמורט? כן, זה בדיוק כמו וולדמורט. אז מה הקטע של אתה יודע מי? סמך מם היה מלאך בשירותו של אלוהים, אבל הייתה להם מחלוקת מאוד קשה לגבי בני האדם. סמך מם חשב שבני האדם הם מושחתים מיסודם, ואם ייתנו להם יד חופשית הם ישמידו את כל הבריאה האלוהית. הוא אמר לי שהוא רוצה אחווה ושלום עולמי. זה באמת מה שהוא רוצה. אוטופיה משגשגת, אבל באיזה מחיר? אובדן היכולת לחשוב, לטעות, להתפתח. כשאלוהים עזב עם כל המלאכים שלו, סמך מם סירב ללכת. אלוהים כעס, וכעונש סמך מם הוטל אל הארץ כשהוא חסר כוחות.
אבל זה לא עצר בעדו. בהיעדר השגחה אלוהית, ועם הידע המיסטי שהיה לו, הוא קנה לעצמו כוחות, והלך והתחזק, עד שלרועים לא הייתה ברירה אלא להתערב. לבסוף, בתקופת שלמה המלך, הוא הובס ונקבר מתחת להר מגידו. אז איך הוא השתחרר? ואיך זה קשור לחזיונות? ואיך אני קשור לכל הספירות האלו? לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. תודה רבה. לא נשאר הרבה זמן. מלכות כבר תגיע אלינו עם רשב"י. אנחנו רק צריכים להשיג את יסוד. פינקו! כן, הוא יצטרך לפרוע את החוב. בוא, הולכים. עמי, תראה. פגסוס חינוך והדרכה. מחפשים מדריכים, מבוכים ודרקונים, מג'יק, מדעים וחלל. זה מושלם בשבילך. לא יודע. אני גם ככה מדריך פעמיים בשבוע אצל סתיו. נו, אז תעשה מזה משרה מלאה. עבודה מרתקת, מלאת אתגר וסיפוק. תעשה משהו שאתה אוהב עם החיים שלך. תראו מי שמדברת. אל תתחיל איתי, טמבל. אל טמבל. טמבל! ואלה חלונות ארדון, שנוצרו על ידי מרדכי ארדון, מגדולי האמנים הישראליים בכל הזמנים. היצירה הזו, למי שלא יודע, מייצגת את חזון השלום העולמי של הנביא ישעיהו. וכעת, נעבור לאגף הספרים העתיקים. רגע. הספרייה הלאומית כאמור מופקדת על שמירת אוצרותיה. זה החדר. הנה זה. אולי כדאי שנלך למקום אחר. חצי עברית עתיקה, חצי ארמית. איך אפשר להבין מזה משהו? כשאלוהים עזב את העולם שלנו, התכונות האלוהיות שלו נשברו ל7 הספירות. אבני הספיר שהתפזרו בעולם. כל אחת עם כוחות משלה ותכונות משלה. ומהן גם נוצרו 7 הרועים. עמי, תראה. מה? ספירת מלכות. מלכות? זו שמזוהה עם דוד המלך? זו ששם... סליחה. זו שאתה יודע מי מחפש. כן. זוהי אבן הספיר מלכות, אשר ניתנה לי למשמרת בידי מסדר הרועים. הרועים? הרועים לא מתו מזמן? הם מתים ונולדים ומתים ונולדים. היו לנו הרבה חברים מפורסמים במסדר. דוד בן גוריון, אלברט איינשטיין, מרדכי ארדון. ארדון היה אמן. הוא לא היה מנהיג של עם. מנהיגים יש בכל תחומי החיים. ספורט, מדע, אומנות. לא רק מנהיגים מדיניים. ספירות. בדיוק. כל ספירה מזוהה עם אחד מהרועים, והיא מדגישה את התכונה הבולטת שלו. חוכמה, הוד, גבורה. מלכות. כן. איזה סוג של מנהיג זה? הסוג המיוחד ביותר. בניגוד לכל שאר הרועים, הוא לא בוחר בהנהגה. כמו דוד המלך. הוא חי את חייו הרגילים עד אשר יום אחד בא נביא, שמוביל אותו אל הדרך שבה הוא אמור ללכת. והוא מאגד בתוכו את התכונות של כל שאר הספירות יחדיו. פאק. אז אני מבין שהגעת לחלק של פאק. מה אני מפספס? לדבר הזה כאן יש את היכולת להשמיד את כל העולם. לא בדיוק. למלכות יש את הכוח לתעל עליה את כל השפע האלוהי, כל הכוחות האלוהיים. רק הרועה יכול לאחוז בהם, אבל
כל אחד אחר שינסה. חשבתי שאתה יודע מי רוצה להשליט שלום. הוא בטוח שהוא חזק מספיק כדי לשלוט בשפע האלוהי, להפוך אותו לשלו, להפוך להיות אלוהים. אתה יודע, קודם כשסיפרת לנו מה הולך, יכולת להתחיל בזה. אין מערבבים קציר במלאכת יד. בכל מקרה, לפי מה שכתוב פה, צריך שתי אבנים, לא אחת. את יסוד ואת מלכות. מלכות היא רק כלי קיבול. אין לה תכונות של עצמה. כשמחברים אליה את יסוד, אז השפע האלוהי זורם דרך יסוד ונשפך לתוך מלכות. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחביא את מלכות, ואתה יודע מי לא יכול למצוא אותה. זה לא כל כך פשוט. כמו שכבר ראית, הוא לא יהסס להרוג כל אחד שעומד בדרכו, והכוחות שלו רק מתחזקים מיום ליום. לא, הדרך היחידה לעצור בעדו היא להשתמש בכוח של הספירות והשפע האלוהי, כמו שעשה שלמה המלך בזמנו. ואנחנו אמורים לעשות את זה... איך? אתה יכול לומר לנו. החזיונות שלך. תתרכז בספר. תתרכז בספירה שאנחנו מחפשים. הכוח נמצא בתוכך. השתמש בכוח. די, תפסיקי. סליחה, תמשיכו. דוקטור ברודו, אני שמח שיכולת להצטרף אליי. הבנתי שהייתה לך התקלות קטנה עם החוק. כן, תקשיב פינקו, שילמת לי הרבה כסף, אבל בשום מקום בחוזה לא כתוב שאני צריכה להסתתר מסוכנים ממשלתיים. אילנה, את יודעת טוב מאוד למה את נכנסת, אבל זה בסדר. בכסף שאני משלם לך את יכולה לקנות אי קטן בקריביים ולחיות בו בכיף. עכשיו, איפה האבן? אימדת את המקור? בחיים שלי לא ראיתי תוצאות כאלה של בדיקות. אי אפשר אפילו לתארך בת כמה האבן הזו, זה סותר כל דבר שאני מכירה. הפוטנציאל המדעי שגלו... תשאירי לי את הפוטנציאל המדעי. את רק תבני את המתקן כמו שסיכמנו. אני יודע אצל מי האבן. אני לא בטוח איפה זה. כן, הם בדרך אליך. אז לאן עכשיו? אני לא בטוח. זו הייתה הספירה היחידה שהיה לנו איזשהו מושג לגבי המיקום שלה. מה עם מסדר הרועים? סמאל חיסל את כולם. חוץ מזה, המסדר מתערב רק כשהרועה מגלה על עצמו. רוב הרועים שנולדו באלפי השנים האחרונות חיו ומתו בלי לדעת שום דבר על מי הם באמת. שמת לב שיסוד הופיע פתאום במכון ויצמן ממש קרוב למתי שסמאל השתחרר מהכלא שלו? חושבת שהמדענית סוג זין הזאת אחראית לזה? אני חושבת שמי שמימן את המדענית סוג זין הזו ידע בדיוק מה הוא עושה. ובשביל זה צריך כסף. הרבה כסף. אבא שלי אמר לי פעם, מם, כשאתה לא יודע מה לעשות, לך אחרי הכסף. תתקשרי למפקדה, תגידי להם שיתנו לנו טופס 547, איתור חשבונות בנק. ותגיד, מה עם הבחור הזה, עמית? הוא דיבר על הספירה. צודקת. תגידי שיבררו גם עליו. אז אתה פשוט מתכוון לדפוק בדלת של אחד האנשים הכי חזקים במדינה ולדרוש ממנו שייתן לנו את האבן? כן. שאני מחבבת את הצד האסרטיבי הזה שלך. אנחנו... באנו לפינקו.
יש לנו הצעה עסקית בשבילו. כן, זה. הוא מחכה לכם. בואו אחריי. אני רוצה לדבר לבד עם הנביא. אל תגיד! תעזבו אותה! את בסדר? כן. גם אני בסדר, תודה. אני חושב שהתחלנו ברגל שמאל. עמית, אני רוצה לדבר איתך בפרטיות. מה שיש לך להגיד, אתה יכול להגיד לשלושתנו. זה בסדר, מאיה. תחכו לי בחוץ. עמית? מאיה? עוד פעם, תיקחו אותם למזווה, שיוכלו וישתו מה שבא להם. איך אתה יודע איך קוראים לי? יש מעט מאוד שקורה במדינה הזו שאני לא יודע עליו. אז אתה יודע למה אני כאן? ספר לי, עמית, מה אתה רואה כאן בחדר? ספרים עתיקים, תיבה, נשקים, שולחן, אתה, אני, שאני אמשיך? כל פריט ופריט בחדר הזה הוא יחיד מסוגו. אין הערכה כספית שאפשר לתת למה שאתה רואה כאן. מדובר באוסף עתיק, אולי הכי עתיק בעולם, של פריטים שאתה יודע מה התכונה המשותפת להם? הם ממש ישנים. כוח. זו הייתה הבחירה השנייה שלי. כלי כוח ועוצמה. חלקם פעילים, חלקם רדומים. שרידים לעולם של פעם. חותם שלמה, אבן החן של נסק, המטה של משה, המגילות של... זה מה שאני חושב שזה? יפה. אני רואה שזיהית את אבן הספיר. הראשונה שהייתה לי, ספירת נצח, מעניקה לה מחזיק בה את כוח ההצלחה העסקית. אתה מבין, עמית? לאספן כמוני, הספירות הן כמו הגביע הקדוש, שהוא אגב לא שווה כלום, אני מחזיק אותו במרתף. ספירות ייתנו לי כוח שלא יכולתי לחלום עליו, ועכשיו, בזכותך, תהיה לי עוד אחת. אתה לא יודע עם מה אתה מתעסק כאן, פינקו. הספירות מסוכנות, במיוחד יסוד ומלכות. אוי, אל תמכור לי את הקשקוש הזה של הרועה האחרון והשפע האלוהי. כל אחד יכול לרתום את הכוח של הספירות. אני ההוכחה החיה לכך. עשיתי את זה עם נצח, אני אעשה את זה גם עם יסוד ומלכות. עכשיו, איפה האבן? היא לא עלינו. ג'ימי? בן זונה, תשחרר אותה! באמת תודה. שוב. האבן, עמית. ואחר כך נדבר על המשך הקריירה שלך. מה? אני לא אדם בלתי סביר. אני איש עסקים. אז אני אעשה איתך עסק. אתה תיתן לי את האבן, אני אשחרר אותם. לא יזיק לי נביא בצוות, במיוחד למניות בבורסה. וכל זמן שאתה נשאר לעבוד בו, לא יקרו למאיה תאונות מצערות. עמית, אל תקשיב לו. ג'ימי, תראה לה בברך? לא, חכה. חכה רגע. האבן. היא... עוז נתנאל פינקו הלוי, המכונה פינקו. אתה עצור בחשד להחזקת אוצרות לאומיים, הפרת אמונים ושימוש באמצעים מיסטיים בניגוד לחוק עזר ממשלתי 299. אתם דפוקים? מי שלח אתכם לפה? אנחנו סוכנים מאנושפט. לבריאות. ארגון ממשלתי לניטור ושיטור פעילות על... אני יודע מה זה. יש לכם מושג מי אני? אני מימנתי את השלטון הנוכחי. כסף. לא עושה אותך מעל החוק. זה ועוד איך עושה אותי מעל החוק. אתה לא רוצה להחזיק את זה ככה. למה? אתה מפחד? תקשיב לסוכנים! המתנווה, גם אתה עצור. וגם כולכם. מה? למה? כי לא מילאתם טופס 166 להחזקת חיצי כוח. אתה ממש לא רוצה להחזיק את זה ככה.
עזבי את זה, איך אנחנו יוצאים מכאן? רוצו, שותים! סוכנת מן, מה את עושה? את תפגעי בנביא! לפחות זה עוד כאן. אאוץ'! אל תהיה תינוק, תן לי לסיים. מה עכשיו? נתחיל להחשיך. אולי ננסה להתרכז בעוד חיזיון שיעזור לנו למצוא את לא, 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 לא. אתה צריך לנוח. אני מסכים. יש מתחם אוהלים לא רחוק מכאן. יש שם מקלחות ואוכל. נוכל לנוח. אין הנבואה שורה לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות. הרמב"ם. אוקיי. יהיה שלום, ותודה על הדגים. דאגלס אדמס. שלום, איך קוראים לך חמודה? איזה חוג המתנבא מנחה? הוא מנחה חוג מבוכים ודרקונים, אבל היום הוא לא עובד. זה בכל אופן קצת מבוגר מדי בשבילך. היא ממש מתוקה, היא ממש דומה לך. בת כמה היא? 7,000. זה הציוד שלו. מספיק לאיתור. חמודה, את לא יכולה לקחת את זה. חמודה, את לא יכולה לקחת את זה. שימי? אני יכול לשאול אותך שאלה? הרגע שאלת. ולקבל תשובה רצינית? אני הרועה האחרון. מה אתה חושב? לא יודע. אני לא מרגיש כמו גלגול נשמות של דוד המלך. אוקיי. כבר כמה אנשים קראו לי נביא? נביא זה לא רואה, נכון? לפי מה שקראנו, לרועה אין כוחות. ולמה נביא בכלל? אבל עכשיו כל מה שראיתי זה דברים שקורים בהווה ובעבר. לא דברים שיקרו בעתיד. עמית, אין ספק לגבי היותך נביא. ואתה עוד תלמד לשלוט במתנה הזאת. מתנה? תראה לאיפה זה הוביל אותנו. אנשים מנסים לכלוא אותי ולהשתמש בי לצרכים שלהם. סמאל הולך... אוי, נו, באמת. סמאל, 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 סמאל. סיימת? סמאל. סליחה, כן. פשוט לא יודע מה לעשות. לא ביקשתי את זה. כך עם כל מי שמקבל על עצמו כוח גדול. ככתוב בפסוקים, עם כוח גדול באה אחריות גדולה. סורי, הבגדים שלי מתייבשים. לא היה לי למה להחליף. מאוחר. אני אלך לישון. לילה טוב. ביי, לילה טוב. איזה יום, אה? לגמרי. אני מצטער שלא יצא לך להגיע לים בסוף. לא נורא. תמיד יש את הקיץ הבא. כן. אם העולם לא ישמד.
כן, בקטנה. נהיה לי קר. חכי, אני אלך להביא לך שמיכה. לא, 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 לא. לא משנה, אני כבר אלך לאוהל. יש שם שמיכות. טוב, אני הולכת. לילה טוב. אני הולכת לאוהל לישון שם לבד עם מגבת. תהני. אולי אחרי זה אני אחליט להוריד את המגבת אם יהיה חם. רק תיזהרי שלא יעקצו אותך, יש פה מלא ברחשים. עמית! מה? אתה בא להתמזמז איתי או מה? מה? רגע. יו, אתה כזה חמוד, זה לא יאמן. הצלחת לעבוד עליי, כן, זה מצחיק. לא, אני אף פעם לא צוחקת לגבי סקס. וואו, רגע, מה? אמרת להתמזמז לפני שנייה. טוב, אני רואה שאתה לא מעוניין, אני... לא, רגע, מה? מי לא מעוניין? זה פשוט שהפתעת אותי. אני פשוט קצת בשוק, אני... רוצה לדבר על זה? תקשיב, עמית, לשנינו היה יום די מטורף. בוא לא נעשה מזה סיפור יותר גדול ממה שזה. כמעט נהרגנו, אתה אפילו יותר מפעם אחת. ויש לזה נטייה להביא אתה יודע, בונדינג מסוים. זה לא אומר שום דבר על מחר. עמית, אתה איתי? כן, כן, בטח. אתה מתכנן את החתונה שלנו? לא. קצת. אולי. טמבל. את טמבל. טמבל. מה דעתך שבמקום זה... עם המרשמלו שנשאר? כן, זה נשמע הרבה יותר טוב. תני לי רק להתארגן ולסדר כאן, אוקיי? טוב. אני מחכה לך שם. תרגי, אני לא אגע בך. אני רק רוצה לדבר. את לא תצרכי? אתה סמאל? אני ולא אחר. איפה עמית? מה עשית לו? כלום. פעם אחרונה שראיתי אותו הוא היה ברכב של אנושפט. בטח בדרך לאיזה מבצר ממשלתי. את מבינה מה היה? אני לא הרע בסיפור הזה. אני רוצה לעזור לבני האדם, לטפל ב... מה מצחיק? לא, פשוט הנאום שלך קצת קלישאתי. אני לא הרע בסיפור הזה, אני רק רוצה לעזור לאנושות. לקח לי הרבה זמן לנסח את הנאום הזה. סליחה, בבקשה, תמשיך. לא, עכשיו לא בא לי. אם את לא רוצה להקשיב... אני אקשיב, נו. אלוהים נטש אתכם. השאיר אתכם להתבוסס בשחיתות, פשע, כאב ודם. בכל מקום שתסתכלי בעולם אנשים סובלים. הכל רקוב. איפה האלוהים שלכם עכשיו? איפה המנהיגים שלכם? תחת שליטתי העולם יהיה מקום טוב יותר. יהיה... טוב, אוקיי, יודע מה? שמעתי מספיק. בוא תחסוך ממני את נאום הבחירות שלך ותגיד לי למה אתה פה ומה אתה רוצה ממני. איזה חוסר סבלנות. לא פלא שאת לא מצליחה להתמיד בשום תחום. שאת חיה את חייך ללא יכולת תכנון קדימה, ללא מטרה. איך תזדיין. כמה ערס. שימי! סדרה אחרא. רבי שמעון בר יוחאי. אל תשלח ידך אל הנערה, היא תחת הגנתי. אני שולח ידיים. אני רק באתי לדבר.
היא זו שהתחילה לבעוט. אז מה נשמע, רשבי? כמה זמן עבר, תזכיר לי? ירושלים, חודש מרחשוון בשנת לעד. הניסיון שלך להשתלט על הצבא הרומי. כן. הימים הטובים. אתה נראה שונה. אתה מכיר אותי. אני אוהב להתאים את עצמי לרוח התקופה. שימי, הסוכנים חטפו את עמית, אנחנו חייבים לעזור לו. כן, שימי, לכו לעזור לנביא שלכם. אני לא אעצור בעדכם. להפך, אני לגמרי בעד המשימה הקדושה שלכם. היא יודעת את האמת, אגב? מאיה, אל תקשיבי לו. הוא לא סיפר לך מה קורה לנביא כשהוא מסיים להוביל את הרועה במשימתו? הוא לא סיפר לך שעמית צריך למות כדי שאת תוכלי לזכות בשפע האלוהי? אני? הרועה האחרון. זו בדיחה. בקושי מסוגלת לנהל את החיים הפתטיים שלך. אני לא... אני בחורה. לא הסברת לה כלום, מה רשבי? החבר'ה שם במסדר של שימי לא אוהבים להסביר לרועים מי הם. הם אוהבים לתת להם להתפתח לבד. אני לעומת זאת בעד גילוי מלא של העובדות. אז תחשבי טוב טוב באיזה צד את נמצאת, מאיה בן דוד, ומה ההשלכות של הבחירה שלך. מאיה, אני לא רציתי מאיה. הוא נראה כל כך שקט. אני קצת מרחמת עליו. אין לך מה לרחם עליו, מם. אנחנו נדאג לו היטב. מה, הכלוב מזהב? את יודעת טוב מאוד שהעולם יהיה מקום טוב יותר. אם השפע האלוהי, הספירות, הנביאים והרועה האחרון יהיו בידיים של אנשים שמוסמכים לנהל אותם ולטפל בהם. נשמע כמו סמאל. מם! סליחה, פשוט חשבתי שאם אנחנו... את חושבת יותר מדי. לפעמים טובת הכלל חשובה יותר מזכויות הפרט. אנחנו לא יכולים לוותר על נביא בתקופה כזו. המצב עם איראן והכל, את יודעת? כן. איראן. מאיה, חכי רגע. תעוף ממני, אני לא רוצה לשמוע אותך יותר. לאן את הולכת? את אפילו לא לבושה. כמה שיותר רחוק ממך ומכל החרא הזה. ומה יהיה עם העולם? מי יציל אותו? לא בעיה שלי. תילחמו אתם את המלחמה שלכם, תעזבו אותי בשקט. ומה יהיה עם עמית? אל תיגע בי. קצר חשמלי. זה קורה פה, היא תכף תזוז. בטח. זה בדיוק מה שהייתי צריכה עכשיו. הכל בסדר? הכל נראה בסדר. אני יכול לעזור איכשהו? איך אתה בלרצוח זונות שחושבים שזה בסדר לזרוק את החברה שלהם ב-SMS? לא משהו. אז לא. תודה. SMS? וואו, בן זונה. את חדשה פה, נכון? כן. אחלה דרך להתחיל את היום הראשון, לא? זה בסדר, כולם תמיד בוכים פה. אף אחד לא ישים לב. נשמע כמו יופי של מקום. ברור. העובדים נהדרים, הבוסים מצוינים, המעלית תמיד עובדת. אני מאיה. עמית. מה אתה קורא? סתם, לא יעניין אותך. ערפדים. מגניב, כמו דמדומים. לא. טוב, סיימתי את השיחה עם הסוכן קוף. יש לנו פקודות חדשות. מה מצב הגלגל? בדיוק סיימתי. מה הפקודות? יש הצטברות עצומה של פעילות על-טבעית באזור מערת המכפלה. הנביא יעזור לנו לתפוס את סמאל. אנחנו נטמון מלכודת שבעזרתה אנחנו... להרוג את סמאל, לא לתפוס אותו.
הממשלה מאוד מעוניינת בפוטנציאל המיסטי של ישות כזו. יש לזה הרבה יישומים שיכולים לעזור למדינה. ההוראות הן לתפוס אותו חי בכל דרך אפשרית. גם אם זה אומר להקריב את הנביא. זה לא נראה לך מוגזם. זה לא משנה מה נראה לי, פקודות הן פקודות. להשתמש במישהו חף מפשע ככה? מם, הזהרתי אותך כבר פעם אחת, את מאוד קרובה לקבל הערה בתיק האישי. מם? איפה הספירה? העברתי אותה עכשיו לסוכן קוף. כחלק מהפקודות החדשות, הם יעבירו אותה למקום מאובטח יותר. וזה לא נראה לך בכלל חשוד שפתאום מגיעה הוראה כזאת מגבוה עם הקשרים שיש לפינקו ועם כל מה שקורה? מם, זה מספיק. כדאי שתחליטי עכשיו. או שאת עם הסוכנות, וזה אומר עד הסוף, או שאני מסיע אותך ישר לתא מעצר עד שכל הסיפור הזה ייגמר. אני מצטערת. מצוין. עכשיו אפשר להמשיך. קום. בוקר טוב, קום. אמרת שנחכה לאור כדי למצוא אותו? הנה, אור. תקשיב, לגבי אתמול... זה הרבה מידע לאבד. זה לא פשוט. רק שיהיה לך ברור, אני עם כל הסיפור הזה סיימתי. אנחנו מוצאים את עמית ואנחנו חוזרים הביתה לחיים הנורמליים, לעולם הנורמלי. אני לא מתכוונת לתת לו להקריב את עצמו בשביל להציל את העולם או שום שטות כזו. אוקיי. אוקיי. טוב, אז מה עושים עכשיו? איך מוצאים את עמית? אתה עושה איזה קסם או מה? את תובילי אותנו אליו. אני? עוד משחר הימים קיים קשר הדוק בין הרועה לבין הנביא שמלווה אותו. לדוד המלך היה את נתן, לאחיו היה את אליהו. כל כמה עשרות שנים מופיעים רועה חדש ונביא חדש, וגורלם קשור זה בזה. אז זה גורל שהביא אותי לעבוד במקום המאפן הזה שאני עובדת בו? הגורל לא אחראי לבחירות שאנחנו בוחרים. הוא לא תירוץ לדברים שקורים לנו. ייעודו הגדול ביותר של האדם הוא לסרב לגורלו. אתה סותר את עצמך. אולי כן, ואולי לא. אתה מתכוון להגיד לי מה לעשות או מה? תתרכזי בעמית. תתרכזי במקום שבו הוא נמצא. תיומו. אתה חייב לעשות את זה, זה מפריע לי להתרכז. עמית? היי, איך אני שמח לשמוע אותך. איפה אתה? אתה בסדר? אני בסדר, סיפור ארוך. את בסדר? כן, כן. גם אני בסדר. איפה אתה? נבוא לאסוף אותך. לא, אני... אל תבואי, זה מסוכן. עמית, מה קרה? מה אתה מתכנן? מאיה, הם הולכים להפעיל את האבנים בבניין של פינקו ליד מערת המכפלה. אני עם הסוכנת מם, אנחנו הולכים לעצור אותם. עמית, לא. מקום הקבורה של שלושת הרועים הראשונים, זה הגיוני. אל תעשה את זה. אני חייב. יש לי אחריות גדולה. אתה תמות. מה? אני הרועה האחרון. השף האלוהים מתועל דרכך אליי. אני משיגה את הכוחות לנצח את סמאל ואתה מת. מי אמר? מה? מי אמר שככה זה צריך לקרות? לא יודעת, סמאל וגם שימי. בוא נלך, בוא נברח למדינה אחרת. סמאל לא יוכל למצוא אותנו. עמית? לא, הוא תמיד ימצא אותך. את היחידה שיכולה לעצור אותו. כל עוד הוא חי, את אף פעם לא תהיי בטוחה. עמית, בבקשה. לא, אני לא אכנע ואני לא אברח. אני הולך לסיים את הקווסט הזה. עמית, קוסמק, זה לא קווסט. זאת לא אחת מהפנטזיות שלך שאם אתה מת אתה יורד דרגה או שיש לך עוד חיים. אתה לא זוכה בבחורה ורוכב איתה לעבר השקיעה, אתה מת. אבל את תחיי, סמאל יובס, והעולם ינצל. זה לא שווה חיים של בן אדם אחד? לא את החיים שלך! גם אני אוהב אותך. ביי, מאיה. בן זונה! בן זונה, אידיוט! בן זונה! את ממש אוהבת אותו, אה? אם סבאל לא יהרוג אותו, אני אהרוג אותו.
הכל מוכן? כמעט, רק צריך לשבץ את האבנים כמו שהראיתי לך. מצוין. עבודה יפה. לא סיפרת לי איך השגת את האבן השנייה. מאוד קל לקנות סוכנים ממשלתיים בימינו. יש לך מושג כמה מעט משלמים להם? אגב, תשלום, הציוד הזה לא היה זול. לא חייב עכשיו. בני אנוש. אי אפשר להשאיר אותם לרגע לבד בלי שמישהו ירצח. מה אתה עושה פה? הבטחת שלא תתערב. אל תדאג, אני כאן רק כדי לצפות. בכל זאת, לא בכל יום יוצא לי לראות אדם משתדרג לדרגת אלוהות. רגע, איך בכלל עברת את השומרים שלי? רגע, אז מה הקטע? חשבתי שכל הרועים הם גברים. למה החלטת ככה? נשים לא יכולות להוביל ולהעניק? לא. כן. רגע, אז רק המקוריים גברים? מי אמר? התנ"ך? הספר שנכתב על ידי חבורה של גברים שוביניסטים, מיזוגנים, שמרנים. אוקיי, בסדר. אז את אומרת שדוד היה בחורה. אולי. אני די משוכנעת שהיה לו קטע עם גברים. מה שבטוח, את יונתן הוא ממש אהב. מצטערת, חבר'ה, אין מעבר. פקודה מגבוה, אף אחד לא נכנס לעיר. אני מסוכנות אנושפט. לבריאות. אני מאוד ממליצה לך לתת לנו לעבור. גברת, לא אכפת לי אם את ראש הממשלה, אף אחד לא עובר כאן, נקודה. נו, נביא, אולי תעשה משהו? את רוצה לתת לנו לעבור. די עם השטויות. יאללה, הייתי נחמדה איתכם, עכשיו עופו מפה. טוב, איפה המפקד שלך? המפקד, יש פה איזה סוכנת ביטוח ואיזה אשכנזי שרוצים לעבור. אני חצי עיראקי, חצי מצרי. למה כל הזמן אנשים חושבים שאני? ברבות הימים תמצאנו. עמית, תותח. אחי. מה אתה עושה פה? אתה חייב לתת לנו לעבור. איפה שימי? והחמודה הזאת, איך קוראים לה? מאיה. הם בחברון, והם נתקעו שם עם האוטו, והם התקשרו שנבוא לאסוף אותם. וואי, איזה סרט. תגיד לי איפה, אם אני מעיף לשם נגמ"ש. חבל, עזוב, אנחנו ניכנס זריז, נאסוף אותם ונעוף משם. טוב, כל בשביל שימי הגבר. שימי הגבר, כן. תודה, אח שלו. נשמה. כפרה. תותח. אוקיי. תפתחו להם. שלוש, שתיים, אחת. אני שמח שיכולת להצטרף אלינו, נביא. זה לא אותו דבר בלעדיך. אתה דפוק? אנשים כמוך צריכים להיות בכלא. תעשה לי טובה. אוי, הטייקונים מחזיקים את המדינה בביצים. בלעדיי אין למדינה ביצים. אתה יודע מה הייתי צריך לעשות בשביל לגרום למסדר המטומטם לחשוף את האבן? אתה שחררת את סמאל? וזה אפילו לא היה כזה קשה. חותם שלמה היה המפתח. הוא היה אצלי באוסף שנים. החלק היותר קשה היה לשכנע את הממשלה לסגור את התקציבים למסדר הזה שלכם. אתה משוגע? ככה לא מדברים לאלוהים החדש, עמית. אוקיי, הנה זה בא. בדיוק בזמן. היי, מאיה, בואי תצילי את הגבר שלך, מאיה. זוז, בן יוחאי, השכינה שלי. הכוח הזה לא נועד לך, הוא לעולם לא יהיה שלך. באמת,
חרבות. אתה יודע, סמאל, התיאטרליות הזו שלך מזכירה לי את הסיפור על ליצן החצר והטרדיס המעופפת. היואל! אף פעם לא אהבתי את המשלים האלה. זה הסתיים. השפע האלוהי הוא בתוך האבן. שימי. חכי רגע לפני שאת מחליטה החלטות פזיזות. את יודעת שלהשתמש בשפע האלוהי ישלים את התהליך. ברגע שזה יקרה, עמית ימות. מאוחר מדי. זה לא שיש לי אופציה אחרת. תמיד יש אופציה אחרת. את יכולה לבחור לא לקחת את הכוח לעצמך. אם מישהו שהוא לא בן אנוש ישתמש בכוח, התהליך לא יושלם, ועמית יחיה. תני לי את האבן. להעביר את הכוח לך? נראה לי שעמית מעדיף למות. חבל. עוד יכולים להיות לכם חיים נהדרים ביחד. אני אתן לכם איזה אי ומה עם שאר בני אדם? שלום עולמי, אחווה ושגשוג. זה כזה נורא? או שאת מעדיפה שעמית ימות רק כדי לנקום בי? את אפילו לא יודעת מה לעשות בכל הכוח הזה. אני אשתמש בו כדי לתקן את כל החולי בעולם, את כל הנפשעות, הזוהמה. כן, והמחיר? בחירה חופשית? לא כל הזמן, רק פה ושם, איפה שחשוב. עכשיו לדוגמה, בחירה היא שלך. אז מה תבחרי? לקחת לעצמך את הכוח ולהרוג אותי ואת עמית? או לתת לי את הכוח ולחיות באושר ואושר? אין אופציה אחרת. תמיד יש אופציה אחרת. לא בדיוק. יותר כמו ייצוג מטאפיזי של שפע המורה. שימי? שמעון בר יוחאי אינו עוד בעולמנו הפיזי. אך אל דאגה, הוא שלב ושקט במקומו. הוא מילא את יהודו. מה? התהליך נשבר. הנביא יחיה. אך השפע האלוהי יידם מן העולם ולא יהיה עוד של איש. בני האדם לבדם עכשיו. מוטב כך. השכינה? לא. את לא באמת פה. את לא יכולה לגעת בי. לקחת דברים שלא שייכים לך, סמאל. כוחות שאינם מן העולם הזה. ביוש. אוהל. אני מיכל. מה היה? כלבות. אפשר להרוג אותי? אני נצחית. שנגמור את המניאק הנצחי הזה? אני בעד.
אתה מילאת טופס 166 על החרב הזו? עכשיו זה בסדר? היי אתה. היי את. איך היו המבחנים? 100 בממשל, 100 בפוליטיקה מדינית ו99 ביחסים דיפלומטיים. אני לא מופתע. עמית, מה אני עושה? אני לא רוצה להיות פוליטיקאית. תרגי, כרגע את בלימודים. חוץ מזה, גם דוד לא רצה את ההנהגה. עזוב, מה איתך? את לא תאהבי את זה. תפארת נמצאת בדיוק איפה שחשבנו. לא, נו עמית. היי, מישהו חייב למצוא את 5 אבני הספיר הנוספות שמפוזרות בעולם ולהשמיד אותן. אתה יודע איזה שמירה יש אצלה? יהיה בסדר. תסמכי עליי. אני תמיד סומכת עליך. טוב, אני חייב לזוז. אני אקשר לך בסוף היום. רק רציתי להגיד שאני מתגעגע. תחזור מהר, קניתי מרשמלו. אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. אני הסוכן מם. אני הסוכן מם.